ברוך, חודש טוב. חודש מבורך. השתבח שמו. חודש שמח. אני קצת יותר נזהר, איזה חבר עשה לי הדגמה פה על כמה נקודות שאני חוזר, לא שמתי אליהם. שם לי מראה קצת, דברים שאני חוזר אליהם, אני לא אגיד אותם עכשיו. אז גם בפתיחה אני עכשיו באתי יותר זהיר. צחק עליי קצת, ברוך השם. חודש טוב, ברוכים הבאים, ברוכים הנמצאים, שמחה גדולה, ראש חודש, אדר, אשרנו, אשרנו מה טוב חלקנו. בואו ניכנס לתוך התיבה הקדושה, סוגרים דלתות, חוגרים חגורות, נכנסים קצת לעולם של העתיד לבוא, את התודעה שלנו אנחנו יכולים לחבר שם כל הזמן. עולם הבא ועולם הזה, אומר רבי נחמן מברסלב, זה לא מימדי זמן שונים. זה מצב של תודעה, העתיד, הגאולה האמיתית והשלמה, היא פנימיות ההווה. זאת אומרת שהאדם מתחבר בעומק, זה כבר הקדמה נפלאה לחבר את החיות חיים שהם מבחינת עולם הבא. מבחינת עולם הבא. מה הכוונה? עולם שהוא כולו טוב. יש אדם שאתה רואה, הוא כולו קורן, הוא כולו מהיר, מה? הוא חי חיים של העתיד לבוא. תורה ד' כותב רבי נחמן מברסלב, שאדם יודע שכל מאורותיו הם לטובתו, זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. אתם מבינים מה זה התודעה הזאת? שיודע שכל המאורעות שלנו הם לטובתו. הבחינה, התודעה הזאת, המצב הזה, וכבר אנחנו מתחילים לפתח לעניין של שמחה. זה כבר מתחיל להיות ממש כשמחה אמיתית. חי, מבחינה של חיים של עולם הבא. טוב, אז בעזרת השם נעשה ונצליח. קצת לתת איזה קומה של כוחות, איזה בוסלה של שמחה, של חיות, עם עצות מעשיות גם. תורה הקדושה, הצדיקים שבכל הדורות, בפרט רבנו הקדוש נחמן בן פייגה, שהכל יהיה לרפואות שלמות, לישועות לעם ישראל, ליישוב הדעת, למנהיגים, לשופטים, לכל מי שבתוך המנגינות השונות של עם ישראל, המחלקות השונות, שכל מחלוקת הפך להיות לשם שמיים, באהבה אמיתית ועמוקה של חיבורים והתחדשות אמיתית ובשורות גלויות של הגאולה האמיתית והשלמה דווקא מתוך הייסורים והמרחק כביכול, בעזרת השם, לשם אנחנו מכוונים. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. אומר רבנו הקדוש, אנחנו בדרך כלל בשיעורים שהם בתוך הזמנים, לוקחים מספר המידות את הלשון, כל דבר שבקדושה צריך הכנה והזמנה. כל דבר שבקדושה, אנחנו אומרים גם יותר מזה, תכף אנחנו נפתח את זה, אבל קודם כל דבר שבקדושה צריך הכנה והזמנה. אז מה בעצם כולל ההכנה ומה מזמינים? כן? מה זה הלשון הזאת? אז הדבר הראשון שככה ראיתי לנכון לדבר אליו, השלב הזה של ההכנה, זה קודם כל עצירת התודעה, המחשבות, המעשים של ענייני העולם הזה. כן? וההזמנה של הרצון שלנו, הזמנה של הרצון שלנו למקום חדש. זה דברים חזקים, אנחנו אומרים את זה בתמצות, אולי אנחנו נרחיב תכף. מה זה בהפך? אומר, זה כתוב במסילת ישרים. ירמיהו אומר, אני אומר רק את הסוף של הפסוק, שב במרוצתם כסוס שוטף במלחמה. היינו, אומר הרמח"ל שמה, שהיו רודפים והולכים במרוצת הרגלם ודרכיהם, מבלי שיניחו זמן לעצמם לדקדק על המעשים והדרכים וכן הלאה וכן הלאה. בהקשר של ענייננו, מי מאיתנו לא מכיר את מרוצת הסוס השוטף במלחמה. עכשיו עזבו עכשיו את מלחמת איזושהי הפגנה. אני מדבר איתכם, קחו את היום שלנו, אם אנחנו נעיז לראות שם, יש שם איזה שטף. קם בבוקר סנדוויץ', הסדר של היום אתה רץ, גמרת את הזה, אתה הולך שם, אתה הולכת, ועכשיו יוצאים לעבודה, וחוזרים, אז יש זמן קצר לדבר, כי צריך כבר להשקיע וללכת. אני לא מדבר איתכם, אני מדבר איתכם על יום. שטף, כן? מרוצת סוס במלחמה. כן? פלא פלאים, כמה צריך? כל מי אנחנו מדברים על לחיות, מבחינה של חיים של העולם הבא בעולם הזה,
לא יוכל מישהו רק בתוך השטף של מרוצת הסוסים האלה. אנחנו יכולים למצוא בתוכנו איזו יכולת של מציאת מידת רוחק. כן? כמו להבדיל, אנחנו מכירים את זה אצל עכברים, שהם רצים אחרי זה, מתי הגלגל יעצר? שהם יעצרו. כל הזמן הוא מוכרח, והוא לא מתקדם בעצם. אז יש משהו בתודעה, ועוד מחשבה על זה, ולפתור את זה, ואת זה לא פתרנו. ואם כבר פתרת את זה, אז יש עוד משהו לפתור. אז אנחנו, ההכנה, זה קודם כל העצירה, אנחנו יושבים פה. כולנו כבר עברנו כמה ראשי חודשים של הדר, ועם כל זה אנחנו באים. עוצרים רגע את הדהרה שלנו, כל אחד יש לו עוד הרבה עניינים שצריך לעשות, ובאים רגע, כן, לעשות עצירה ולכוון את התודעה שלנו למקום חדש. עכשיו, אנחנו מדברים בדרך כלל שהיסודות שהם רוחניים הגבוהים, הם באמת, אם זה כלל, אז הוא צריך להיות בכל רובדי החיים. אנחנו נותנים פה, אני חושב שנתנו כמה פעמים את הדוגמה הזאת, שאתה מגיע, את מגיעה הביתה. כן? אז עצם העמידה ליד הדלת, יד על המזוזה, היא איזשהו זמן של תווך בין המקום שהיית בו, העבודה שלך, העיסוקים, שעתת הסוסים, אתה עושה איזושהי הכנה והזמנה, כן? אתה צריך לעצור. האישה שלך היא לא קשורה לפועלים שלך או למעסיק שלך. ההפך אז ההפך, בסדר בנות, מחילה, אני עושה את זה, לא לחזור על זה עוד פעם. אז ההכנה הזאת, מה קורה בהכנה הזאת? אתה עוצר, עכשיו אני מדבר על מאיות, בכוונה לקחת את זה למקום כיומיומי. אתה עוצר רגע, ואתה צריך להתחיל לחשוב. ולעורר את הרצון שלך, הילדים שלי בפנים, האישה שלי. זה לא קורה, אם אתה מגיע עם דהרת הסוסים שלך, כן? פתאום, אתה אומר, בוא, וכולם מסתערים עליך, סוסים מול סוסים, נכון? טוב, זה רגע, אתה נכנס עכשיו, זאת האישה, זה לא מלחמה, למרות זה נשמע ככה לפעמים. ואתה עכשיו מכוון את הרצון שלך, לא מיד, סליחה שאני מדבר בכנות כזאת, אני לא אומר באמת סליחה, מי שיבדוק את עצמו. אז לא תמיד יש לך רצון לחזור הביתה, אתם יודעים. זה לא הרצון המיידי שלך, אתה עוד רוצה משהו לפתור אותו, ושלא פתרת, אתה רוצה לחזור לאוטו, לעשות עוד שיחה. רגע, תכין את הרצון שלך. כי מה שקורה, אנחנו מאוד נבלים, ואם אין לנו רצון, זה לא צריך להיבהל מזה, זה מאוד טבעי, שלפעמים יש את הדברים. אבל להתחיל להביא את הרצון שלך עכשיו לפה. לחשוב על האישה היפה שלך, הטובה שלך, לחשוב על דברים, מחשבות טובות עליהם. על הילדים הטובים שהנה, תכף הם יחבקו אותך, היי, אבא, הם יגידו את זה. אתה יכול כבר להתרגש לפני ששמעת את זה. עכשיו שאתה נכנס, אתה במקום אחר לגמרי, אתה בתודעה אחרת לגמרי. בסדר, אני יכול לקחתי אירוע קטן, במעברים, הכנה והזמנה, אתה קם בבוקר, יושב רגע על המיטה, מודה אני לפניך. כן, אחרי זה אתה יוצא לתוך העולם, מתחיל להיכנס לעולם, וכן הלאה. לפני שאתה ישן, תשאר רגע. אתה שם את זה, נרדם, אתה לא מתעורר בבוקר, לאותו שעתת סוסים. תשאר רגע. תגיד שמע ישראל, באיזושהי כוונה בסיסית. תגיד ככה, תשחרר מהלב שלך את העיסוקים שהיו היום, תגיד סליחה רגע בלב שלך, תמחה, ואני מוחל וסולח. לכל מי שיחיס והקנית אותי, וכן הלאה, יש לשון. תשחרר את המערכות שלך, אז אתה נכנס, תכנס לתוך המצב הזה, שהנשמה שלך עולה עכשיו למעלה, צריך לשחרר את המערכות. חוזרת לך, זה נקייה, אפשר להתחיל את היום. אז במעברים, הכנה והזמנה. אז ההכנה הבסיסית היא, אמרנו, עצם העצירה, ולהזמין את הרצון שלנו. שתכף אנחנו נראה פה בעריכות, איך שהרצון שלנו הוא לא תמיד נגיש. זה יהיה מאוד קשור לשיחה שנעשה בהמשך. המעשים שלנו נגישים, השליטה. במעשים, כן, אני יכול להגיד ליד שלי להתרומם, אבל להגיד ללב שלי תיפתח, ייקח יותר זמן, נכון? אם בכלל. בסדר, רמות השליטה, כמה שהמקום יותר פנימי, השליטה יותר קשה. נכון, כשאדם מתפתח, הוא יכול להגיע גם לרמות של הנהגה של הרגש שלו. עכשיו להתרגש, כי עכשיו יש תפילה, ועכשיו לסגור, כי זה איזשהו ברור וכן הלאה וכן הלאה. ברוכים הבאים. אז השלב הראשון של ההכנה, זה העצירה וכיוון הרצון, להזמין את הרצון של הדבר. כל הכבוד לראש חודש אדר, לפורים, אני לא שם. מה זה אני לא שם? מה זה אומר שאנחנו אומרים אני לא שם? נכון, הרצון שלי, התודעה שלי עסוקה באיזה משהו אחר. אנחנו באים לפה כדי לכוון אותנו לשם, כבר מעכשיו, מהיום הזה. אז זה אחד. ההכנה השנייה, אומרים דברים בסיסיים, מאוד חשובים לפי דעתי, בגלל אני מתעכב עליהם קצת יותר. ההכנה השנייה, שהיא ההכנה הבסיסית היהודית, זה בעצם המצוות וההנהגות שקשורות לזמן.
זה כולם יודעים ומדברים על זה, מה שאמרנו קודם פחות מדברים. ההנהגה, כן, עכשיו, מה שבחרתי ללמוד אתכם, נראה לי שמשהו שחלק מהשינוי של התודעה, שזה עיקר השינוי לאורך השנים של 6,000 שנה, של האנושות ושל עם ישראל בפרט, ושל כל אחד ואחד מאיתנו בפרטי פרטיות, זה שינוי היחס שלנו לגבי כל המושגים. הקשר עם השם, קשר עם התורה, עם המצוות, קשר בין אנשים. כל מה שמשתנה זה עומק הקשרים שלנו, עומק התפיסה שלנו את המציאות. זה עיקר השינוי. אז בואו נראה איך אמרנו שהמצוות של הזמן, שתכף נגיד אותם בתמצות, מה היחס לגבי המצוות? אנחנו לומדים עם רבי נחמן מברסלב בתורה למד ג'. בסדר, כדאי ללמוד מאוד מאוד לתוכה. זו תורה שמתחילה מי האיש שחפץ חיים. גם ניגון נפלא, אבל תורה מאוד מאוד מופלאה. אני לוקח שם בהקשר שלנו, ומחמת שאהב את ישראל, ורצה שידבקו בו ויאהבו אותו עמו, מזה העולם הגשמי, שיאהבו, בסדר? עמו, מתוך העולם הגשמי, הלביש את אלוקותו במידות התורה. וזה בחינות של תרי"ג מצוות. כי השם יתברך שיער בדעתו, זה הכל בדרך, כן? הצדיקים הקדושים מגלים לנו מה השם שיער בדעתו, מה זה הצדיקים האמיתיים. הם מגלים לנו את רצון השם האמיתי. שזה כל כך חשוב להתקרב לצדיקים אמיתיים. זה לא מספיק לתורה והמצוות בעצמם, כי דרכם אפשר מאוד להתרחק מעצמך ומכל העולם. אם אין הדרכה מדויקת. אפשר להיכנס להקפדות מאוד גדולות, או להפך, לזלזול מאוד גדול במציאות, וכן הלאה וכן הלאה. אז הוא אומר, כי השם יתברך שיער בדעתו שעל ידי המצווה הזאת, ברוכים הבאים אל דעת, שעל ידי המצווה הזאת נוכל להשיג אותו. ועל ידי זה צמצם את אלוקותו דווקא באלו התרי"ג מצוות. הוא נותן שם דוגמה, אני לא מכיר את זה פה, על תפילין, שיהיה איפה הם יהיו מונחים, מה זה לטופות בין עיניך, דרך אגב זה לא כתוב בתורה, זה בתורה שבעל פה, איפה זה בין עיניך, זה פה בכלל. ושיהיה קופסה פה וקופסה, וממה תהיה עשויה, ואיך יהיה המבנה שלה. כל הצמצומים האלה, זה לא מישהו חשב בדעתו. חברים, זה מה שצריך להיפתח בתודעה שלנו. זה רצון אלוקי. ומה? נמצא שעל ידי אהבתו שאהב את ישראל, הלביש את עצמו במידות התורה. נמצא שבכל מידה ומידה, כן, ובכל מצווה ומצווה יש אהבה, שהקדוש ברוך הוא אוהב את עצמו עם ישראל. אתם מבינים? פלא פלאים. עומק הקשר עם המצוות, זה הקשר עם האהבה שהוא אוהב כל אחד ואחד מאיתנו. הבורא אין סוף ברוך הוא, כן, צמצם את עצמו מאין סוף עד אין תכלית, לתוך הגבולות שיער, זה לתת שיעור, שיער בדעתו, נכון? הוא אין סוף, והוא שיער, נתן שיעור לאלוקותו כדי שנוכל להיות עם זה בקשר. כמה מאיתנו מתקרבים בכלל לחפש את זה? אני לא מדבר בכלל להרגיש את זה. מניחים, מדליקים נרות, עושים כל כך הרבה מעשים שאם היינו רואים מה שהנשמה שלנו עוברת, בכל מה שאנחנו מצוות עשה, כל מה שאנחנו עושים, כל מה שאנחנו נמנעים, כמה מציאות רוחנית אנחנו משפיעים סביבנו, בורים מלאך וכן הלאה וכן הלאה, עשינו איזה שיעור פעם. אבל אם היינו רואים את זה, לא היה לנו בחירה. כל פעם שאתה נמנע מלעשות משהו מכוער, ולא צריך להוסיף פרטים על זה. מה קורה לעומק ולעוצמה של הנשמה שלך שמקבלת עכשיו מהמהלך הזה? אז כל זה מה? זה אפשרות, פוטנציאל, ליצור קשר עם האהבה של האין סוף ברוך. אז זה בכלל העניין המצוות שמכנה לחג, שזה הכנה העיקרית לחג. אנחנו בלי נדר, נדבר על זה בשבוע הבא, נכון? יש לנו עוד שבוע לעשות שיעור לפני פורים, שהוא יהיה ממוקד ישר לפורים, אנחנו היום בראש חודש אדר. אבל בקלות אפשר להגיד שאנחנו, ההכנות והזמנים, אנחנו עכשיו עמוק כבר בתוך ארבעת הפרשיות, שלא נרחיב על זה היום, כי צריך לעשות איזה שיעור בפני עצמו. עברנו את פרשת שקלים, נכון? השבוע לא יהיה לנו. בשבוע הבא יש לנו את פרשת זכור, שהיא לפני פורים, נכון? פרה אדומה והחודש וכן הלאה וכן הלאה. זה ארבעת הפרשיות, צריך ללמוד טוב. הם קשורים מאוד לחודש הזה וגם לחודש שאחריו, אולי אנחנו נחבר את זה גם בשיעור הבא. ובעיקר בפורים, רק להגיד פורים. גוד פורים. עשינו שיעור על גוד פורים, סיפרנו את זה פה פעם.
גוד פורים. טוב, אז בלי נדר, אולי זה יהיה הציר של שבוע הבא. אז יש לנו 4 מצוות שקל לזכור אותם. מה זה פורים? רק להגיד פורים, צריך שאנחנו נעשה פה סלטות, לא רק הנשמות, שהגוף שלנו יעשה סלטה. אז מה זה 4 מצוות? אנחנו בדרך כלל קל לזכור אותם, זה 4 מצוות שמתחילות במם, נכון? יש לנו את מקרא מגילה, מתנות לאביונים, משלוח מנות ומשתה, נכון? משתה ושמחה. ומתיקות. מתיקות גם אפשר להוסיף. מי רוצה להוסיף עוד משהו במם? יש פה כמה פרצופים, מה לי ולזה? בהקשר של שמחה. מטבוחה, מוכרח להיות שם. עוד מישהו במם קצת להרגיש קצת פה את הקיום? נגיד איזה עצה? טוב, אני אעצור בזה כנחם. מה? ברק. ברק זה במם? מרק גם טוב, שיהיה גם מרק טוב. יופי, זה מתחיל להיות חמור כבר, אז אני אעצור, בסדר? סוף סוף יש צופים בבית וזה, ככה אנחנו לא עצמאים פה. אז זה 4 הדברים האלה, הם, מה? לפי מה שאמרנו קודם, הם כלים והכנות שמאפשרות לנו להתחבר למהות שיש בזמן הזה של פורים. וכל אחד מהם הוא שדה שדות, אז גם בלי נדר נדבר מזה בשבוע הבא. עכשיו בואו נדבר על מהות הזמן בעצמו. כרגיל אנחנו יודעים, אנחנו כל הזמן מזכירים את זה, אני בעיקר עד שבסוף אני אסכים לזה, אולי נדבר עם זה בשיעורים, שהזמן הקדוש, חברים, הזמן הוא רק לבוש מעגל השנה, אין שיעור כמעט שאנחנו לא זוכרים את זה, מעגל השנה, נכון, חג, זה חוגה, שונה הלכות, זה שונה וחוזר על עצמו, וכל הזמן, בעצם הזמן מהו? לבוש להערות רוחניות. ובעצם כל פעם שמגיעים, עכשיו מגיעים לפורים, הימים האלה נעשים ונזכרים, כן? מה שהיה הוא שיהיה, זה כל הזמן חוזר, נפתח הפוטנציאל שיש בזמן. אנחנו צריכים ללמוד מהתורה הקדושה, מכל הקומה שלנו, מהפרדס, מה תמון כדי ללמוד את הקשר של המהות לזמן, המהות הזאת קשורה למהות שלנו. ועל ידי המצוות של החג אנחנו מתחברים למהות הזאת ויוכל להשפיע עלינו לכל השנה כולה, במיוחד חודש אדר ופורים בשיאו, כל השמחה של השנה שלנו תלויה בזה, אני כבר גיליתי לכם את הסוד מה המהות של החודש, בסדר? אז בואו נראה את המהות של השמחה, קודם כל צריכים להגיד דבר בשם אומרו כדי להביא גאולה לעולם, אז אנחנו כולם מכירים את הגמרא בתענית, כ"ט אומרת, אמר רב יהודה ברי דרב שמואל, בר שילת משמי דרב, כשם שנכנס אב ממעטים בשמחה, כך כשנכנס אדר מרבין בשמחה. אז זה פלא פלאים, גם הזכרנו את זה בעבר פעם, הלשון ומטבע של חכמים. איך זה נראה? כולם, משם, זה נדבק לכולם, מי ששומע אותו, מי שלא, יש משהו בלשון של חכמים, שנכנס אדם מרבים בשמחה, זה משהו, הוא לא חזה, מזל לך זה, משהו בנשמה שלנו, זה עושה לה שם משהו. עוד הרבה לפני זוכר כל הזמן, המטבע הלשון הזה. כן, יש עוד הרבה כאלה, שאנחנו כל פעם מזכירים שזה מגיע הזמן, אני בכלל בהתחלה לא הבנתי מה הם שרים שם הדוסים. כן, מתחילת התשובה, מישה, מי זה המישה הזה? עד היום אני יוצא לחפש מי זה המישה. ואז אמרו לי, מישהו צחק עלי, זה מישה קרקילן. הוסיף איזשהו שם, ואז אני, כל פעם פורים אצלי זה מישה קרקילן. אז אמרו לה, מישה קרקילן. אז אם מישהו ימצא אותו, אתה יהודי, אז שיגיד לי, בסדר? מחילה קצת על הצחוקים. דרך אגב, לפי ספר יצירה, התדר של הזמן זה לא שמחה, זה צחוק. זה צחוק. צריכים לדבר בלי נדר. שבוע הבא יש הרבה חומר כבר, אני לאט לאט... אני בונה על זה שאתם לא תזכרו. אבל צחוק, מה ההבדל בין צחוק לשמחה? אני זורק אתכם לשבוע להתבוננו. מה ההבדל בין צחוק לשמחה, בסדר? לא לענות עכשיו, ללכת עם זה לבית. מה? צחוק. צחוק. צא מהחוק. טוב, הנה זה מתפתח לכיוונים טובים. יצאנו. לאט לאט בוא פה, יש כוכב נולד כזה, אנחנו נהפוך את זה לכוכב נולד. יופי, אז עכשיו,
נכנס אב ממעטים בשמחה, אנחנו יודעים שאב הוא חודש של הדינים, של הצומות, וגם הוא התהפכו לימים טובים, אבל אני החלטתי ללמוד בית לימודים עם הגמרא הזאת. אחד, זה להיות בעל נפש. אחד הדברים שאנחנו הכי חוזרים עליהם, הלשון הזאת היא לשון שמופיעה בכמה פעמים אצל הקדמונים. רש"י מביא את זה בגמרא על פסחים, על חסיד, הוא מפרש מה זה חסיד? בעל נפש. אז אנחנו מנסים להתקרב לזה בהקשר שלה, כמה שאנחנו יכולים. לכי לך בעקבי הצאן, לגעת בעקביים של הכיוון הזה. מה זה בעל נפש? אז הנקודה שאני בוחר לשים לה את המשקל זה התוקף של הבחירה, יכולת ההנהגה והשליטה האישית של הבן אדם, כי זה יהיה מאוד קשור להמשך השיעור. זאת אומרת, שאנחנו אומרים פעם הם מעטים ופעם מרבים. מה זה המיעוט והריבוי? זה פעולה שהאדם עושה אותו, אתם מבינים? בחסידות כל הזמן יגידו באב ממעטים, בשמחה. תמיד זה בשמחה, כן? תכף נדבר על זה, זה הנקודה של היהדות, השמחה. זה לא באמת, גם שם שאנחנו מרכינים ראש, אין עצבות. אנחנו יודעים את זה נכון מרבי עקיבא. מגלה לנו, מסתכלים על השואלים שיוצאים מקודש הקודשים, על שואל שיוצא, כולם בוכים והוא צוחק. כן, אז הוא לא צוחק, הוא בהדחקה. הוא יודע ששם אם יש עכשיו את הכאב הזה, שם אז יגיע גם את הגאולה של אחרי זה, של בית המקדש השלישי גם. הוא רואה את זה בו זמנית, זה נשיאת ההפכים שהוא נושא שם. יהודי לא, אין עצבות, יש לב נשבר. יש כאב עכשיו שהמקום הזה חרב. יש כאב שיש כזה מאבק בעם ישראל, כאלה מילים, כזאת אנרגיה. אבל עצבות אין לנו. שמחה גדולה, כי כל דין, כמה שזה יותר מקובץ ויותר צפוף, הוא רק מרמז על הטוב שממתין לנו בפתח. זה לא משהו שאנחנו יכולים להבין איך זה יהיה. אבל פה יש לנו את האמונה הקדושה שלנו. אז היסוד שאנחנו בורחים בעל נפש, פעם ממעטים ופעם מרבים. כן, הכל לפי אז בשביל זה מוכרחים להיות בעל נפש. כן? בעל נפש קודם כל זה שאתה מנהיג. נפש שלך אומרת לך עכשיו, אין לי כוח לבוא הביתה. בדרך כלל אדם, אם הוא לא זוכה, להתעורר למה שאנחנו מדברים פה, זה לא אני ולא, יש הרבה מקומות שמתעוררים ומעוררים לזה, והרבה אנשים שזכו, הרבה אנשים שלא זכו. הם לא התחילו את העבודה של בעל נפש. אז מה קורה? הנפש מושכת אותם למזרח ולמערב, האדמו"ר מפשיצקי מרחיב את זה, לצפון ולדרום, והוא כמו הולך לשם, כן? פעם הוא שמח, בדרך כלל ממה זה? זה איזשהו, השטח הנפשי שלך הוא כמו הפקרות, הזכרנו את זה בה. שאתה, מישהו קצת אמר לך מחמאה, הכל טוב, כן? איזה אדם טוב גם. קצת אמרו לך איזה ביקורת, אז אתה מיד, הכל רע, כן? ועכשיו אין לך, אתה מרגיש שאין לך כוח לקום בבוקר, אתה מרגיש את זה, אז אתה נשאר במיטה. מה זה קשור? אתה מרגיש שאין כוח. יכול להיות שאתה לקום, אתה מבינים? יכול להיות שתישאר, אבל מתוך הנהגה, לא מה שהנפש קובעת. זה ברור? מרגישים הרגשות, יש הרבה, הנפש באה ואומרת לך, לא קמת בבוקר למשהו שמאוד חשוב לך. בסדר, לא כולם פה הכי חשוב להם איזה תפילה, ולא קמת למשהו שרצית מאוד. אז הנפש אומרת, נו, עוד פעם, בדרך כלל זה תזכיר עוד פעם. עכשיו אם פתאום אתה נהיית איש אמת, תראה כמה פעמים נתחלת, בסדר, תגיע לשיעור של יובל קצת, תשמע תורות, אבל סוף סוף בינך אתה לא יכול לעבוד על עצמך, אתה איש אמת, עכשיו היא איש אמת, כן? פתאום הנפש היא איש אמת, וגוררת אותך לתוך העצבות, ואתה עצוב, נכנס לקורבניות אינסופית, אין לך כוח לחיות, נכנס למיטה, לדקות, ארוכות, שעות, אין מה לעשות, אתה איש אמת עכשיו, מה זה קשור בכלל? הנפש קבעה לך, משכה אותך, ולהפך גם לצד השני, לצד השני זה העוללות. לך עכשיו, תעשה איזה, תעוף על עצמך מול אנשים, על אנשים, העיקר שזה תהיה, כן. מי בעל הבית? בסדר? היא מחפשת, הנפש היא ילדה קטנה שמחפשת את בעל הבית, מחפשת את השני למלכות, שיגרא לה, שיוציא אותה, יכוון אותה. אז זה העבודה העוצמתית של להיות פעם ממעטים, פעם מרבים. הזכרנו את זה, את המשפט הזה מאוד חזק מבחינתי, אחד המשפטים הכי ציר בלימוד של אמא אביטל זיכרונה לברכה, שבמקום המתוקן אין המצבים קובעים למהות, אלא המהות למצבים. בסדר? המצב הלא תקין, שאנחנו כל הזמן
פנימיות שלנו, אין לנו את עצמנו, אין לנו אותה, אנחנו רק חווים את עצמנו בעקבות מי שאנחנו נפגשים איתו, זה נקרא שטח הפקר, שאין בו כלום, יש בו קוצים או איזה, ואז פתאום מישהו מגיע, אומר לך אתה טוב, אז פתאום אתה טוב, פתאום אתה רע, כן? אז המערכת שלי אין לה הנהגה, לא, המהות שלי מחפשת, מבררת מה טוב, והיא רוצה את מה שהיא מבינה, הנפש, את מה שהיא מבינה, אני מלמד אותה שהוא טוב, את זה היא רוצה, ומה שאנחנו לומדים שהוא רע, אז מזה היא הולכת. תראו כמה פעמים זה בדיוק הפוך, גם בגשמיות אתה יודע שהדבר הזה פוגע בך, האוכל הזה, השתייה הזאת, יותר פנימי, הדיבור הזה, והנה אתה אומר את זה, הנה אתה אוכל את זה, הנה אתה שותה את זה. בסדר? אז ממעטים, מרבים, מתוך הנהגה. זה הלימוד הראשון. הלימוד השני, אנחנו תכף נתחיל אותו, את המסע העיקרי שלנו של היום, זה האור של השמחה, מרבים בשמחה. בוא תן לנו קצת ככה שמחה. באת לעבוד, אחי, לא באת פה. כן, כן. מה ההבדל בין הנהגה לבין ניתוק רגשי? כי בסוף יש ערך לחיבור לרגש שלך. יופי, אתה שואל וגם עונה קצת, בסדר? זה נכון מה שאתה אומר. השאלה, יש לכאורה, זה יתפרש מהמילים שלי, וזה לא מה שהתכוונתי, אז אני אדייק את זה גם, זו שאלה טובה. זאת אומרת שאנחנו אומרים להנהיג, דרך אגב אמרתי להנהיג ולא לשלוט. בסדר? יש בספרים כתוב שהמוח שליט על הלב, ואנחנו לא משתמשים בדרך כלל במילה לשלוט, כי לשלוט זה יכול להיות גם שליט עריץ. אתה עכשיו מרגיש איזשהו בושה? לא, אסור להרגיש הרגשה כזאת, אתה מיד מצווה גדולה להיות בשמחה. כן, אוסף את עצמך, זה יכול להיות בעצמו הסטרא אחרא. אדם שהוא כל הזמן במאמץ, ולא מעז לפגוש את ההרגשים שלו, חס ושלום, הרי כל השנה אנחנו מדברים על זה, שהבסיס הוא לפגוש, וביקשת את השם אלוקיך משם, מהמקום שאתה שם. דרך זה יוצרים קשר. אז זה כמו למפגש עם ילד, בוא נצא החוצה עם הילד שלנו, יש מישהו שהילד עכשיו בוכה, אתה לא בוכה, אתה לוקח אותו, מעלה אותו לחדר. יש משהו לשים עליו את היד, רגע, ולשאול אותו, מה מפריע לך? כן, ממה אתה בוכה, מה כואב לך? דרך אגב, אחרי זה אתה יכול ללכת איתו ולעשות משהו, אבל זה שלבים. מוכרחים קודם כל ליצור קשר עם מה שאני מרגיש, עם מה שאני חווה. אבל אם מישהו רק מקשיב לילד שלו והולך עם כל מה שהוא אומר, אני לא הולך אותו לבית ספר. נכון, אתה צודק, אז זה הורה שהולך אחרי ילד בן 6, אתם מבינים מה אנחנו אומרים? אז מה, אז לקחת אותו לבית ספר? לא. שילוב של שניהם, הקשבה על הילד, ולאט לאט לנסות ליישר אותו, מתוך הבנה, מתוך הקשבה. אנחנו רואים שהדור שלנו זה דור של תשובה מאהבה, זה לא ניישר אותם, הם יברחו, אתה יכול... לא צריך לשאול כל ילד מה, זה נכון. יש גם מידה בזה, אבל אותו דבר, כמו שאנחנו אומרים ככה, אל הילד, אותו דבר, אפשר להגיד, כמו אל הילד שבתוכה, מי לא אומר את זה היום, נכון? לשוחח עם הילדה שבתוכי, אתם מכירים את זה, נכון? אין סדנה שלא מתחילה עם זה. אבל מה הכוונה? מה, לחבק אותה, לחבק אותו, כן? אני לא אומר את זה בזלזול, יש שם שיחות שלמות, של החלקים הלא פתורים שלנו, כל מיני ניסיונות מהעבר לא פתורים, שממשיכים לשוחח בינינו, כן? מה שלא ענית לו, הוא ממשיך לשאול. ילד שלא חש כבוד כלפי עצמו, במסגרת ההורית, במסגרת הבית ספר, הוא ממשיך לשחזר את זה. עדיין המערכת שלו מצפה לכבוד, והוא דורש את זה מאשתו, מהמעסיק, עד שהוא לא יפתור את זה שם, לא יהיה שקט. צריך לקבל את הכבוד מתוך פנימיותו דרך השם. כבוד מהשורש, אחרת זה כל הזמן יהיה פיצויים. אז יש שם שאלות, אתה צריך להקשיב להם. יש סכנה כזאת ליישר את הרגשות, לא לשם אנחנו מכוונים. תכף נלמד פה גם עבודה שאתה כן עושה התקפיה, יש מושג של התקפיה, אבל גם אחרי שאתה בקשר עם הדבר, ואותו אתה לוקח למקום החדש, בסדר? מאוד מאוד נכון. זה שונה בחב"ד? מה? זה שונה אצל חב"ד? לא, זה קשור לזה. חב"ד, לשון של חב"ד. שליט על הלב. מה? כן, אז הם מדברים על המוח שליט על הלב, עוד פעם, אנחנו יכולים להגיד משהו מול האדמו"ר הזה, כן? אין פה משהו מול משהו, אנחנו גם לא מדברים, הלשון שאני מדבר זה לא דיוק של דיקציה או לשון, אלא על העמדה הנפשית, עמדה נפשית של שליטה, בסדר? היא יכולה להיות ביטוי של החזקה וחסימה נפשית. כשאנחנו אומרים הנהגה, זה כל הזמן יש שם בורא, ואתה יודע מי השליטה, השולטן לפניך, השליטה היא של הקודש ברוך הוא. אתה עושה לו פה איזה הגה קצת ומנסה להוביל לכיוון הנכון. אתם מבינים את העבודה שבין ילד, אבא ששולט בילדים כל הזמן, אדון לילדים שלו, הוא צריך לרצול לו את האוזן, הוא שכח מי האדון האמיתי.
אתם מבינים מה אנחנו אומרים? הוא לא שמע את ה... אז זה העדינות, אני לא פה עכשיו מדייק עם מול חב"ד או ברסלב, זה עניין של שליטה שיכולה להפוך להיות איזה משהו שהוא מנתק אותך רגשית, אתה רק עובר מצבים בלי לשים לב מה אתה מרגיש, מול האחרים אתה מיישר אותם מתוך שליטה, הופך להיות האדון שלהם, בסדר? רבי נחמן אומר שזה יכול להגיע להיות מצב שאתה נקרא מפורסם של שקר, חס ושלום לא עלינו ולא על אף אחד, צריך הרבה להתפלל על זה, מי שמקבל איזה מעמד, מקבל, אז יש לו סכנה שם להיכנס לעמדה הזאת ולחשוב שהוא בעצמו הבורא, לא פחות, חס ושלום. כאילו אתה אומר לעשות בעצם עבודה באותנטיות שלך, לא להתכחש, מצד שני כאילו לא להיכנע. בדיוק. לעשות שם עבודה. כן, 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 ממש. זה מפגש עם הפנימיות, עם ההרגשה, ודרכו, הלשון של האדמו"ר מפישצנה חוזרת הרבה פעמים גילוי הנפש וקישורה להשם. אי אפשר לדלג את זה. אז אתה רואה הרבה אנשים שקשורים להשם, אבל כל העולם הרגשי שלהם חסום. אז גם לא ברור לי מה זה הקשר להשם. אתה מבין? את מה אתה מקשר? כאילו, מי מקשר למה? אבל יש כאלה, הפוך גם, שזה רק גילוי נפש. זה הצורה יותר של החול, שאין קודש, אז זה רק משחקי נפש כאלה. גם לומדים לחשוב נכון, לומדים לעשות מדיטציה, זה לא טוב, זה טוב מאוד. להרגיע את הנפש, להשקיט אותה, אבל אין מקור. ההשקטה ומנוחת הנפש הופכת להיות המטרה. להרגיש קצת יותר טוב, שיהיה לי יותר נעים, זה כבר דבר בפני עצמו, זה כבר של הסטרה אחת, אתם מבינים? גילוי הנפש והקשר איתה, כדי לקשרה לשמש, שהוא יתגלה דרכנו. זה אחד ההבחנות העיקריות בין קודש לחול. לא בין אנשים, אנחנו מדברים על חילונים ודתיים, מדברים, בתוכנו יש את כל הקולות האלה. חול זה העיסוק רק בעצמך, חולין זה נקודה של זרות, שאתה יוצר ניתוקים. אז אנחנו צריכים שהקודש יהיה... ארץ, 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 ארץ שכולנה, והשמש כדבשה וחלב. איפה הופעת לנו? ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, שבה יהיה מה שיהיה. ארץ שנועד לנו הם בעם, ארץ של העם, ארץ לעולם. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, יהיה מה שיהיה. ארץ, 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 ים מול החוף, ופרחים וילדים בלי סוף. בצפון כנרת, בדרום חולות, ממזרח למערב נושק גבולות. ארץ שנועד לנו הם בעם, ארץ של העם, ארץ לעולם. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, יהיה מה שיהיה. עכשיו זה חלק המפתיע. ארץ, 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 ארץ התורה, את מקור האור ושפת האמונה. ארץ, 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 ארץ יקרה, הבטחת שאין זו אגדה. ארץ שנועד לנו הם, ארץ של העם, ארץ לעולם. ארץ שנולדנו, ארץ בה נחיה, יהיה מה שיהיה. ארץ שנועד לנו הם בעם, ארץ של העם, ארץ לעולם. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, יהיה מה שיהיה. מרגש. כן. אנחנו... אשרינו, רציתי להגיד שאנחנו גמורים, אבל... אני ביקורת כזאת. אני רוצה שזה אחרי כל מי שזה השיר שהכי ריגש אותי, מחילה, גם ברוך השם. כל אחד מי זה כתב את זה? תרץ? יש לך?
מי? לא, יורם תרלב, אבל... יורם תרלב, מסתדר. טוב. מישהו יודע שיגיד. אז אחרי זה את ענפי הזית, טוב, יופי, אנחנו בכיוון טוב. עכשיו אני רוצה לקצר, לשמוע את השיר הבא כבר, נעשה איזה משהו קצר, בסדר? יאללה, חברים אוהבים, אנחנו ממשיכים, מי שנכנס אב ממעטים מי שנכנס אדם מרבים בשמחה. דיברנו על לימוד הראשון, על להיות בעל נפש, ההנהגה של למעט ולהרבות. אנחנו ממשיכים עכשיו לנקודה העיקרית שלנו, על המרבים בשמחה, השתבח שמו לעולם ועד. הרב דסלר, קודש הקודשים, אומר שבחודש אדר מרבים והולכים בשמחה מיום ליום. זוהי עבודה פנימית מיוחדת של הצמחת השמחה. בספרים הקדושים אומרים שכל השמחה של השנה תלויה ביום הזה. דרך אגב, אני אומר ככה במאמר מוסגר, שמעתי כל מיני עידודים מפה ומשם, לפעמים אנחנו אומרים דבר כזה, אז מי שבאמת כרגע עמדת הנפש שלו היא הקפדה או איזושהי דחייה עצמית, וואו, הכל תלוי עכשיו בחודש הזה, ואחרי זה עובר את החודש הזה, אוי, אם ככה תראה השנה שלי, כן, זה כיוון, זה מעורר את התודעה, לא בעצבנות חברים, אחרת לא שווה שנדבר פה כלום. עושים הכנה, מצד שני, הכל בסדר, הקודש ברוך הוא יודע שאנחנו אנושיים, מה אנוש כתזכרנו, אנחנו עושים את כל ההשתדלות שלנו, בסוף נוכל קצת להיות יותר שמחים, אתם יודעים מה אנחנו אומרים? ומי יודע, אולי חלק מאיתנו ממש יגיעו לשמחה אמיתית ממש. אבל לא בעצבנות, בסדר? אנחנו יכולים לדבר, עבודה מאוזנת, עבודה אמיתית, עם הנצח, כמו שזה בעם, לא מפחד מדרך ארוכה. אנחנו בתוך סבלנות, אנחנו פה בחדר כושר של תיקון הנשמה שלנו. בסדר? זה איזשהו, צריכים לעבור את זה פה בצורה חדר כושר, אתה מתחיל, מי שיודע פה, אז קודם כל שיגיד לי איפה אפשר להגיע, אני צריך קצת לחדש את זה, אבל אתה שם משקולת של כמה זה, נכון? עושה עליית מתח אחת, בהתחלה רק נתלה. דרך אגב, מי שזוכר, הבגרות של הבנות זה רק להתעלה דקה, לא? אנחנו צריכים לעשות שם איזה 30 כדי לעבור בגרות. דרך אגב, זה הדבר היחידי שעברתי, כל השאר לא. לפחות את זה יכול. טוב, אז בעניין השמחה. אז מאיפה אנחנו יודעים מהתורה? קודם כל, במהלך של פסוקי הכללה בספר דברים, פרק כ"ח, הכתוב בעצם מנמק את כל הסיבות שגרמו לנו את הכללה של עם ישראל. נכון? תחת אשר לא עבדת, את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב, נכון? אז זה פלא פלאים, יש שם עוד, גם הפסוק לפני זה הוא מדבר שלא שמעת בקולו, זה היה לנו יותר פשוט. שאנחנו קיבלנו את כל האנשים שלנו, שאנחנו וואלה לא מקשיבים, קודש ברוך יש לו מצוות, אנחנו לא בעניין, יש 10 הדיברות, צריך לשמור שבת, צריך כן קצת לא לרצוח, לא לגנוב, וכן הלאה וכן הלאה. אז זה היה לנו פשוט, אבל כשהוא פתח את זה, פתח מנגינה מופלאה מאוד, יש הרבה מדרשים, כותבים למה, מה ההבחנה בין זה לבין זה, זאת אומרת, שאם הוא כתב לשמוע בקולו, אז מה עניין השמחה, כן וכן הלאה, לא, זה, אני מאוד אוהב את הדיבור הזה. שגם אחרי ששמעת בקולו, זה לא מספיק, זה לא גמר התיקון, זה צריך להיות בשמחה. שמחה ובטוב לבב, וזה נקודת הכללה שלך, שאתה, אנחנו אדם שבחר בדרך של התורה מצוות. אבל הוא לא עושה את זה משמחה, אומר, רבי נחמן מברסלב אומר בספר המידות, באות שמחה, זה אות א', זה הלשון הראשונה שלו שם, כשאדם עושה מצווה בשמחה, זה סימן שליבו שלם לאלוקיו. אתם מבינים, זה לגבי כל דבר. בואו נעזוב רגע כמה שזה קשה לנו. בעזרת השם זה יהיה הדבר הכי קשה לנו. נעזוב רגע את הקודש ברוך הוא. בסדר? זה צריך להיות הכי קשה לכולם שלך. אפילו לא להגיד את זה, זה יהיה קשה. בסדר? בעזרת השם. אנחנו עוזבים אותו רגע. כל דבר שאתה עושה, מה המדד שאתה עושה אותו בשלמות? שמחה שלך. ראיתי פעם ילד הולך לבית ספר בשמחה? אבל שאומרים לו, יש עכשיו טיול. כן, אתה לא צריך להגיד לו כלום. לבית ספר צריך להסביר לו כמה זה חשוב. עשינו את הסנדוויצ'ים, לתת לו כמה בעיטות קלות במערכות כדי ש... ועדיין הוא לא... יש טיול, אתה לא אומר כלום, הוא כבר הכין את הסנדוויצ'ים בלילה והוא טס. כן, ליבו נשא את רגליו. זה הבחינה של יעקב. אז זה הוא עושה בשלמות. אז להבדיל, נכון? היינו רוצים לראות את עצמנו במקום מתוקן,
אתה רץ עכשיו לבית הכנסת. יש הלכה כזאת, צריך בזריזין, זה ממש צריך, ברמה של ריצה אפילו. אבל גם לא כאיזה ציווי, אלא וואו, אני הולך ליצור קשר. אני רץ אליך לעשות קשר. ואחרי זה אני גם רץ לצד ההפוך, כי שם יש לשון הרע בהפגנה הזאת, אני רץ לצד שני, אבל אני בורח. כן? אז זה חיות, זה הסימן שאתה מעיד על זה, שזה הכי טוב לך. כן, השמחה היא העדות, שזה הדבר שהכי משמח אותך. המצוות, אומר הרמב"ם הקדוש, אני אוהב לקחת ככה מכל מיני כיוונים. אז הרמב"ם הקדוש, בהלכות לולב, פרק ח', הלכה ט"ו, בהקשר הזה אומר, השמחה שישמח אדם בעשיית המצווה ובאהבת האל שציווה בהן, עבודה גדולה היא, וכל המונע עצמו משמחה זו ראוי להיפרע ממנו. שנאמר, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, ראוי להיפרע ממנו. אז עוד פעם, מה שהוא מוסיף לנו פה, וזה יהיה הדגש על המשך השיחה, עבודה גדולה היא. אומר אחרי זה רבי נחמן מברסלב, כשאדם, איפה זה? ואמר כי לזכות לשמחה זה קשה וכבד לאדם לזכות לזה יותר משאר כל העבודות. אז קודם כל מה שאנחנו פותחים פה עכשיו, זה עבודת השמחה. אתם איתי? מה זה עבודה? נכון? היינו רוצים שהכסף ירד משמיים. נכון? בלי עבודה. כביכול, בואו נעתיק את הדברים, אנחנו מעתיקים לגשמיות, ואז זה יותר כן. ומי שיבדוק את זה טוב, גם בגשמיות, אם אתה רוצה שיהיה לך שמחה אמיתית, לא יהיה לך שמחה אמיתית לאורך זמן, אם תקבל את זה בלי השתדלות. הדוגמאות הן פשוטות, נכון? אתה מתארח אצל מישהו, הוא נותן לך את הכל. שבת ראשונה, שבת שונה, בוא תישאר עוד, עד שתמצא מקום עבודה. שבת השלישית כבר יש לך בושה. אומרים לנו הספרים הקדושים, שזה נקרא נעמה דקיסופה. מה הכוונה? אתה מקבל שפע עכשיו, אבל לא שמח בו, לא נהנה ממנו. מתי אתה תנהנה ממנו? שאתה תנקה לבעל הבית את הדירה, אולי תעבוד לו, אם יש לו, הוא בפרדס חנה, אולי יש לו גמלים בחצר. אז אתה תטפל קצת בגמלים, בדבשות, תבריש אותם. עכשיו שאתה יתנו לך סעודה, אתה שמח באמת. אז גם צריך לדעת, השמחה האמיתית היא שאני עושה משהו בשביל. בסדר, זה עבודה. אבל הוא אומר, קודם כל, התודעה הזאת שאנחנו, זה סיפור של עבודה, השמחה. ושזה עבודה עליונה, לפי הספרים הקדושים, זה עבודה עליונה. אני קודם כל, אם מישהו יתעורר רק לזה, חודש הזה, אני רוצה להכניס את השמחה כעבודה. אני רוצה להתחיל לעבוד על זה ולקבל שכר, כן? לעבוד על שמחה. כשאדם זוכה לשמחה, זה השם יתברך, בעצמו שומר אותו ומציל אותו מפגם הברית. אז ידוע, הרבה אנשים, אתם רואים לפעמים, פגם הברית זה החיבורים שלנו, יש לזה כל, אנחנו לא נרחיב על זה עכשיו, אבל זה הפגם של הדור שלנו, עם כל הביטויים שלו. בביטויים הנמוכים, זה, כל הפרטים האלה לא מבוררים בין איש לאשתו, בין איש לאיש, בין אישה לאישה. זה הדור שיש לו את הבירור הכי נוקב בהקשר הזה, גם צפו את זה, שזה יהיה. אבל אנחנו מדברים רק על כל הפגם הברית, זה פגם החיבורים שלנו. אמרנו שזה בכל הקומה שלנו, גם במחשבות שלנו, נכון? יש זכר ונקבה. פגם הברית זה שפע שהולך בלי כלי. כן, אור בלי כלי. בסדר? אז יש גם מחשבות, יש צד זכרי במחשבות, זה החוכמה, ויש צד נקבי במחשבות, זה הבינה. בסדר? אז למשל, חוכמה זה רק הבזקים של רעיונות, והבינה לא קולטת אותם. זה לא מתיילד מזה שום דבר, אלא זה רק, אתם מכירים, אנחנו בדרך כלל הגברים יש לנו יותר את העניין הזה, יושבים אחרי זה ככה, אחרי שהשכבת את הילדים, אתה הולך עם החבר'ה, מה אתה אומר שנפתח איזה חומוסייה בצומת, אבל אולי נפתח את זה שם, יאללה, טוב שדיברנו מזה, והולכים לישון, כן, למחרת, קמים עוד פעם, אולי נפתח בך תחנת דלק אישה אין לה איזה, אין לה את הפניות הזאת, זה פרקטיקה, אם יש זמינות לתחנת דלק, נלך, בסדר? אז זה גם פגם הברית, מחשבות ורעיונות, ובתכלס אין לא קורה כלום, כן, אתם מבינים את זה? אז זה פגם במוחין, ויש גם ברגשות, ויש גם בסופו של דבר, בקומה התחתונה, בסופו של דבר זה מגיע גם לכל התאוות שלנו, זה בגלל החללים הריקים האלה, בסופו של דבר אדם מחפש מילואים מתוך פיצוי, מתוך התאווה שלו, ואחרי זה עושה לזה עוד הצדקה, זה גבל גדול. לא ניכנס לזה עכשיו, אבל הוא אומר, אתם רואים לפעמים, אצל הדוסים זה יותר, ברוך השם שיש עניין, לשמור את העיניים. אז אתה רואה לפעמים מישהו הולך ככה, אומר רבי נחמן, אתה רוצה לשמור, אתה תוכל להסתכל בעולם,
יהיה לך שמירה על הברית, על העיניים שלך, אם תהיה שמח. אני זוכר שפעם נסענו לאומן לפני שנים, ומישהו כל הכריז, הלך לקפטן, זה רק בברסלב, בנסיעות לאומן, הולכים שם לקפטן, Can I take the to talk? אז אתה שומע אותו גם אומר את זה במגופון. Passengers, חברים, אנש. הוא צועק שם במגופון, אנחנו מעל טורקיה איפשהו באיזה. אל תשכחו, יורדים פה לשמור את העיניים. ואז מישהו צועק לו, אחי, תהיה בשמחה, העיניים שלך יישמרו. פתאום מעבר. כן, אבל בכל זאת צריך לעשות השתדלות, הוא צועק לו מהמגפון של הטייס. אוקיי, זה רק, זה חסידי ברסלב, יש שם כל מיני בירורים נפלאים ומתוקים. אז הוא אומר, כל כך קפדן לשמור את העיניים, אתה עצוב, אז בגלל זה גם כשאתה שומר את העיניים, אתה כל הזמן חושב על אישה אחרת שלא אשתך. אבל כשאתה שמח, אתה מחובר, אין לך זמן שהמחשבות שלך ינדדו בעזרת השם. זה, וגם המחשבות שלך הופכות להיות מרוכזות, כשאדם שמח, אז המחשבות שלו הן פותרות את מה שהוא צריך לפתור אותן, הן לא נודדות למרחבים הזויים וכן הלאה וכן הלאה. אז השמחה היא הפתרון לזה, זה פגם הברית, זה פלא פלאים. עכשיו צריך להבין, קודם כל, אני רוצה להגיד את זה זה לא משהו קטן. לפי רבי נחמן מברסלב, יש תפילה על השמחה בליקוטי תפילות, שאנחנו נסביר את זה, כי שמחה היא עיקר הקדושה ועיקר חיות האדם. צריך להבין את זה, עיקר הקדושה ועיקר חיות האדם. מדברים על קדושה, אנחנו מיד רואים מישהו כזה, שאפשר לדבר איתו. כמה שיותר קדוש, הוא יותר שמח. אנחנו פגשנו צדיקים אמיתיים, כל הזמן היה להם בדיחות עד הפנים שלהם, ככה, כל מיני העיניים עם הקמטים, ככה, ואור גדול בעיניים כל הזמן. יש גם כאלה שהם יותר תקיפים, אבל בפנימיות הם משוחררים, אתם מבינים, אתה תדבר איתם, הם ישפרו לך בדיחות. היה לי מפגש עם, הוא בכלל מעל הזמן והמקום, זיכרונו לברכה רבי יוסף שוורץ, הסבא מנתניה, סיפרנו עליו כמה פעמים, הכל יהיה, רק מגיע פורים, אנחנו חושבים אליו. אז הוא אומר, שאלתי אותו, זו שאלה מאוד מורכבת, אז הוא קלט שאני כבד מדי. באתי אליו, חפרתי לו על איזה עניין מאוד בהלכה, אם לעשות את זה, לא לעשות את זה. טוב שאתה שואל את זה, עכשיו מה הוא אומר לי? אתמול, בוא נתן לך דוגמה, הלכתי, לקח אותי גייניש זה משה גייניש, מי שלא מכיר, קודש קודשים. לוקח אותי לארוחה, אני יושב שם, והוא מזמין לי דג, כך אומר לי. עכשיו הדג אומר לי, תאכל אותי סבא, תאכל אותי. ואני אומר לו, אתה יודע שהבטן שלו לא בסדר, אני אוכל אותך, זה לא. והוא אומר לי, תאכל אותי. הקשבתי לו לדג, אכלתי אותו, אני כבר 3 ימים לא מתפקד. מה שאלתי, מה הוא ענה לי? נפלתי מצחוק, כבר לא היה לי קושיות, אתם מבינים איך נאמר? הבנתי, הוא אמר, יובל, תרגיע, חוזר בתשובה מתלהב, תרגיע, תאכל דגים, אתם מבינים איך נאמר? אחרי זה תבוא אליי, שתהיה משוחרר, כאילו, זה משהו, כבר לא שאלתי את השאלה יותר. בסדר? יש משהו, מה אתה עצבני כזה, יושב לך צדיק כזה, אתה מבין, יצא מהשואה, מספר בדיחות, מחבק אותך. טוב, איזה געגועים, ברוך השם. אז זה סבא לב. אז עכשיו צריך להבין שיש שם מאבק. בואו נראה מה קורה שם. מה המאבק היומיומי שלנו. אנחנו יודעים שכל אחד מאיתנו בנוי מ4 יסודות. הנפש יש לה 4 יסודות. יש רוח, מים, עפר, כל אחד מהם צריך ללמוד מהו. בואו נראה מה קורה בנפש. אם אנחנו משחררים אותה, באמא שלה, אני לא יודע מה, אחי, תרפה, בואו נראה לאן זה ילך. אם אנחנו נראה רק בתדר הזה, זה שיעור בפרדס חנה, במקום אחר לא היינו צריכים לדבר מזה. פה, אחי, תן לי גמל, קצת קומפוס, חסות, כן, אחי, תרגיע, מה התכלית, מה שתכלית. פה עפתם יותר מדי על הבירורים, על הרעיונות, אחי, קפה, תוציא סיגריה, מכירים את זה? אז בואו נראה מה קורה אם אתה הולך עם זה עד הסוף. והכלל, תורה כ"ד, ליקוטי מוהר"ן. הכלל שצריך להתגבר מאוד בכל הכוחות להיות אך שמח תמיד. זה מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. צריך להתגבר, להיות אך שמח תמיד, כי טבע האדם, מהו? למשוך עצמו למראה שחורה ועצבות, מחמת פגעי ומקרי הזמן. וכן כל אדם מלא איסורים. על כן צריך להכריח את עצמו בכוח גדול, להיות בשמחה תמיד ולשמח את עצמו בכל אשר יוכל, אפילו במילה דשטותא. חברים, אם נותנים לדבר הזה, לנפש הבהמית, את הדרור שלה,
הנפש היא מיסוד האפר. מה זה אפר? עצבוס. תגידו, עצבוס. יענו כבר, אתה מתחיל לדבר ביידיש. אתמול היית בן חרוד, עכשיו אתה אומר עצבוס. אתם מבינים? צריך עצה בלב, שדגדג אותי קצת. עצבוס. אבל צריך לדגדג גם את העצבות הזאת. אם אתה משחרר את הנפש, היא נמשכת עם יסוד האפר, והיא בעקבות מקרה הזמן. עכשיו יצאנו מהקורונה, לא סיימנו עם זה, נגיע עכשיו ההפגנות והרפורמה. הילד עף מהבית ספר. אתם איתי? אם אתה הולך עם זה עד הסוף, בואו לא נפרט את זה, כי אני רואה שאתם נכנסים לזה בכזאת קלות. עד עכשיו אף אחד לא היה איתי, עכשיו, סוף סוף זה דיבור אמיתי. שם אנחנו, כולנו פגיע הזמן, כל הכבוד, ברסלב, מחיאות כפיים, בואו נהיה אמיתיים. מצב קשה, מאוד, אבל מאוד. בסדר? אז טוב, אז צריך לצמר את זה, ואפילו במילה דשטותה, כן? שאני עושה מאוד. מה, הרב ירד מהפסים? כן? והבדיחות על הדגים, מה באנו פה לספר בדיחות על הדגים? תן דבר תורה. זה, לא. אומר רבי נחמן בתורה אחרת, אנחנו כל כך הרבה צריך... תורה י', הזכרנו אותה פה, שאדם צריך לצאת לחירות. אנחנו לקראת חודש ניסן, יציאה לחירות. איפה החירות הזאת? איפה? הוא אומר, צריך לחבר שמחה לדעת שלו כדי לשחרר אותה. הבעיה שאנחנו לא מצליחים לדעת מה נכון ומה התשובה לגבי כל דבר. אין לנו יישוב הדעת. למה אין לנו יישוב הדעת? כי אין שמחה. צריך לחבר שמחה למוח, לשחרר את המוח. המילה דשטותה היא כמו עזרה ראשונה. אין עניין רק לשבת פה ולספר בדיחות, זה ברור. או להדגים גמלים. אבל עכשיו, אחרי שאמרנו את זה, אם תשימו לב, עכשיו המערכת שלך יותר שקטה, יכולה יותר לקבל תורה. גם שלכם וגם שלי לצורך העניין. שומרים על המערכת משוחררת, כן? אז המוח משוחרר, הוא יכול לקלוט דברים. אז מילה דשטותה הוא כמו עזרה ראשונה, כן? תחשבו עכשיו, מישהו שוכב עכשיו. מה? זה סטיקר. סטיקר לגמרי. מה? מילה דשטותה זה עזרה ראשונה. עזרה ראשונה, לא, תחשבו עכשיו, בואו נחשוב עזרה ראשונה. מישהו עכשיו שוכב, כן, יוצא לו דם, בואו לא נפרץ. אבל הוא שוכב עכשיו גמור, כאילו מה שברור. אז עכשיו אתה אומר לו, אחי, העיקר זה השמחה. לא, תבין, הקדוש ברוך הוא הטוב והמיטיב. אתה נותן לו דעת. תעתר, דם קצת יורד. אתה בא, כן, אתה תופס אותו לאמבולנס, מתקשר לזה ולוקח אותו. אחרי זה, אחרי שהוא קצת חזר לחיים, אפשר להתחיל לדבר איתו, איך חיים? נכון? אז המילה דשטותה, אתה מת, מה זה מוות? העצבות זה המוות שלנו. כל הזמן מתים מחדש, ככה אומר רבי שלמה קרליבך. כל הזמן מתים, אנשים הולכים מתים. יש לנו סיבות טובות. לא, מאוד, זה לא, בוא נהיה אמיתיים. אוקיי, אז עוד קצת, אנחנו יכולים להתקדם עם זה, אני לא מצליח להתקדם. יאללה, עוד קצת, בסדר, שירים מוכנים כבר השיר, עמוד 3, יאללה. בעצם, אז באופן כללי יש שתי תנועות כלליות, שבזה אנחנו נעבוד להיום, ובלי נדר שבוע הבא נמשיך את זה. יש תנועה אחת זה מבחוץ פנימה, שהיא המיקוד שלנו היום. אנחנו מדברים על השמחה. מבחוץ פנימה אומר ספר החינוך, אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. בסדר? אנחנו נעשה פה עכשיו, תעשו 2 שניות. תעשו. להפסיק ולהקשיב. מרגישים קצת שמשהו יותר נפתח? באמת. אני עשיתי את ההדגמות האלה 20 שנה, לא היה פעם משהו שאם אדם כנה, הוא קצת יותר רוצה לחיות. ועשינו עכשיו 10 שניות, תארו לכם שהייתי מפעיל אתכם עכשיו, וחזרנו מסדנה, יש לנו פה נציגים, שעשינו את זה שעות ארוכות. זה האדם פה נהיה במקום אחר לגמרי, אתם יודעים איזה דיבורים היה? עשינו מעגל, אחרי שעשינו שם שטויות מטורפות, ואז התחלנו לדבר מהלב שלנו, קשרנו את העיניים, עשינו מעגל ודיברו שם דיבורים שהאדם לא יודע שהוא מדבר, הוא יכול לדבר אותם בכלל ולהקשיב להם. מעומק הנשמה שלו. אז זה עשינו עזרה ראשונה. ברור שזה לא המטרה, ועכשיו המערכות פתוחות. ומהמקום הזה אתה מדבר מעומק הנשמה שלך. אז זה אחרי המעשים, אחרי הפעולות נמשכים הלבבות, אומר במסילת ישרים,
בפרק ז', כי התנועה החיצונה מעוררת הפנימית, ובוודאי שיותר מסורה בידו היא החיצונה מהפנימית. בסדר, לקחת את הגיטרה ולהתחיל לנגן, אבל להיות מחובר, נכון? זה לקח לך את הזמן, לפעמים הניגון מוביל אותנו, ופתאום יש איזה רגע של חיבור, נכון? אבל אם אתה תחכה רק שיהיה חיבור, אני חושב שזה יעיר לי, נכון? כמה פעמים, באמת אתה יאללה, אתה נגן, לפעמים זה מרגיז קצת, תן ניגון, אחי. מכירים את זה? עכשיו, איך אני יודע שאדם פה נפל מזה, שהוא כבר נהיה, האומנים כבר לא, אני לא אגיד שמות, יש כבר איזה זמן שהם כבר לא יכולים סתם נגן. אני מברך אותך שאתה תעוף פה, שתהיה בלהקת גמלי פרדס חנה, אז עדיין תדבר איתנו ותנגן לנו, סתם תנגן לשמח את האנשים, אתם איתי? סתם לשמח. אז כשאתה מתחיל לנגן, כן, אז אתה, אין לך כוח עכשיו, באמת אתה, וואלה, זה לא מתאים לי עכשיו, ואולי אפילו יש דינים קצת, יובל, מה אתה יכול לנגן? אין לי כוח, אתה תמצא מישהו אחר, ואתה מתחיל פתאום, ארץ, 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 שפתאום אתה מתרגש. אבל אם תחכה להתרגש, ואז נגן ארץ, ארץ, אתה מבין, יכול להיות שאתה בגיל, תביא את הגיטרה, הנה זה בא. אז אנחנו מנגנים, וזה ייפתח, וזה הסיכוי שלנו, זה יותר נשלט. בסדר? עכשיו, בהקשר הזה זה נקרא קצת, אנחנו... נו, זה לא שיעור תורה פה. שומע זאת. יש סיפור מיעלום, אנחנו לא יכולים לספר אותו בקצרה, אבל באופן כללי, אני מאוד, הגיע לספינה, לא היה לו כלום, כי מצא יעלום. כן? מצא, הוא חפר לטיט, מצא יעלום ולא היה לו כלום. אבל הוא אמר לקפטן, לא היה לו אפילו איך להגיע, הוא מכר את הסוס שלו, מכר את כל החיים שלו כדי להגיע בכלל לנמל. הוא מגיע לקפטן, הקפטן אומר לו, מה אתה זה? ואז הוא עושה לו ככה, שאף אחד לא רואה, אתה רואה את היעלום? הוא אומר לו, לא מדבר איתו בכלל. שמנו את זה, איך זה נקרא, הפלטפורמה של הבית הכי זה? מה? כפר פרוסוס. אתה מכירים את זה? שאתה משתלב כאילו... פחות לעשות. אין לך מושג, מה זה? רק תעשה את זה בביטחון. הוא לא מפריע זז. טוב, ואז הוא יושב, אוכל שם, שותה בטירוף שלו, כן? והוא נרדם על השולחן. עכשיו המלאך שמסדר, מלאך בחטא, נכון? שהוא מסדר שם, לוקח את המפה, והוא הולך ככה, מנקה אותה, אבל היעלום היה על זה. הוא מתעורר, איפה היעלום שלי? ופתאום קולט המלאך, הוא שואל אותו, איפה היעלום? קולט שזה שם, לא, הוא לא אומר לו כלום. ואז הוא הולך לחדר, עצבות, הם יכולים לתאר לעצמם כל החיים שלו, מה יגיד לקפטן? זה גם קפטן אכזרי. ואז מה הוא עושה? הוא עושה, ועשה את עצמו שמח כאילו לא ירד דבר. והנה הקפיטן, שלא הכיר שום שינוי, אמר לו, אני רואה שאינך אדם חכם וישר לב. אין לו יעלום. מה זה משנה? אין יעלום, יש להם, הוא עושה את עצמו שמח. העמדת פנים. הסיפור הולך ומתפתח, הוא מקבל אחרי זה, הקפטן מוכר לו את כל העסקים שלו, הוא מקבל כסף יותר מהשווי של היעלום. עשה את עצמו שמח, אנחנו כל כך רוצים להיות אנשים אמיתיים, לקח להסביר בלי הצדיק הזה, אוי עלינו. עשה את עצמו שמח, העמדת פנים. בוא, איך אומרים את זה, הילדות שלנו אומרים לי, בוא. אתה מכירים את זה? אתה מכיר את זה? לא, אבל בוא. אתה מכיר את הלשון? אמא, בואי. מה ההמשך של זה בדרך? כאילו... נכון? מה הפירוש של זה? אני באתי, כאילו, ואז היא לא המשיכה, כאילו. אז עשה את העמדת פנים, כמה אנחנו מעמידים פנים? מגיע עכשיו, אתה יושב ולוקשב את זה, החמה מגיע. טוב, שבת, כל פנימי, נו. מה זה, אתה מכיר את הבדיחה? מה אתה רוצה, לא, אתה לא חושב, אין כוח לזה. אז אתה עושה עמדת פנים כאלה, ואז היא הולכת, אבל בוא נראה, באמת לאמת, אתה גם לא רוצה לפגוע ברגשות שלו. זה אמיתי, אתה מבין? וגם פתאום יש קשר יותר טוב ככה, ואתה חוזר ללמוד אחרי זה, אם לא היית עושה את עצמך, היית רק את האיש אמיתי כזה וזה, אז אחרי זה יש לך איזה רגשות אשם, איך אתה, יש בזה.
יש איזה מקום, כל זמן שהאדם עשה את זה, זה כמו לאסוף את עצמך. זה לא יכול להיות תדר חיים כזה, אתם מבינים? אבל אתה אוסף את עצמך, זה חלק מבעל נפש, אתם מבינים מה אנחנו אומרים? אדם מרוב, הוא רוצה להיות כל כך אמיתי, זה כבר לא, כבר עם האפר שלו, החמד אוכל, כנסי, תעשי מה שאת רוצה, אני ממשיך ללמוד, כן, הוא מאוד אמיתי. בסדר, יש העמדת פנים דקדושה. כשאתה אוסף את עצמך, הולך ומנגן, ופתאום הלב נפתח. מתחיל לדבר עם הזה בחיוך מאולץ, אבל פתאום באמת יש קשר. אתם מבינים, אתה עושה כלי. עוד פעם, זה לא יכול להיות כל הזמן ככה, זה ברור, אתם מבינים מה אנחנו אומרים? בסיפור מהחכם והטעם כתוב, ומנהגו היה שהיה תמיד בשמחה. היה לו מנהג שהיה תמיד בשמחה. מנהג כזה, שמעתם? למישהו יש מנהג כזה? יש אחד ששם צעיף ככה על הצד, או איזה כובע קסקט, או כיפה לבנה. לא היה מנהג להיות בשמחה. אז הרבה להכריח, להרגיל את עצמנו, זה העבודה שמבחוץ פנימה. בואו ניתן כמה עצות, אולי בזה נסיים. כי מבפנים החוצה, או שנעשה בשבוע הבא, או בשנה הבאה. אם נעבוד רק על זה, תדעו לכם, יש סכנה איומה להגיע לשמחה אמיתית. אני אומר את זה הרבה פעמים לאמא שלי, פולניה. אומר רבי נחמן בתורה, בליקוטי מוהר"ן, צריך בשבת להיזהר מאוד להיות בשמחה. אם כבר צריך להזהיר, להקפיד על משהו, כן, אז הילדים שלי יודעים, יש לי כל פעם, אני מגיע השבת, ותיזהרו מאוד, ואז כולם להיות בשמחה. כן. אז גם אצלנו מקפידים. מה, אסור לי להיות חרד על משהו? אני גם רוצה להיות חרדי. אז אנחנו מאוד מקפידים על השמחה. בואו נשמע מהעצות מהצדיקים, על עצות של מבחוץ פנימה. בסדר? בואו אנחנו נהיה פשוטים, אנחנו אנשים, קשה לנו שמחה הטבעית, קשה לנו להגיע אליה. אני מדבר רק עליי. בואו נראה איך מפתחים את זה. יכול אבל רק לתת את השלישי והרביעי? מה זה השלישי והרביעי? מה זה הראשון? מה? מה זה השני? על מה נדבר? השני זה אחרי הפעולות. אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. ואז... זה אמרנו בחוץ פנימה, ואמרנו גם את העניין של... סיפרנו את המעשה, זה עשה את עצמו שמח, כאילו לא יראה דבר. אמרנו ממסילת ישרים, כי התנועה החיצונה מעוררת הפנימית, ובוודאי שיותר מסורה בידו החיצונה מהפנימית. זה פשוט לקחתי מהתורה שזה לא יהיה איזה משהו שלי, זה עוגנים שהמדריכי הצדיקים האמיתיים מדריכים אותנו. בסדר? זה לא איזה משהו באספמיה. אז בואו נתחיל קצת חיבור. אומר רבנו נחמן בן פייגה בספר המידות, על ידי הריקודים והתנועות שאתה עושה בגוף, נתעורר לך שמחה. בסדר חבר'ה, פה זו קבוצה מעורבת, אנחנו לא נעשה הפעלות, ואנחנו שיעור יותר פרונטלי. מה זה אומר פרונטלי? שזה כאילו בפרונט, זה נכון? כן? לא משנה. אז זה משהו אחר, בסדר? זה סדנאות, אנחנו עושים בדרך כלל בהפשה, אנחנו עושים יותר... אז על ידי הריקודים והתנועות שאתה עושה בגוף, נתעורר לך שמחה. אז העצה הראשונה שאנחנו אומרים פה, זה להתחיל להזיז את הגבייה, חברים. בסדר? ההמשך של זה גם על ידי זמר, תבוא לידי שמחה והתלהבות. בואו נחבר את זה. שים מוזיקה, אחי. אני מברך אתכם עכשיו, ומי שיגיד את זה, בהתקשרות לרבנו הקדוש נחמן בן פייגה, וגם יובל. אולי אני אקבל מזה שמחה גם, אם איזה אחד יתעורר לזה. אז אתה שם מוזיקה, בסדר? הבית, כל יום, מוזיקה. כל אחד לפי מה שהוא אוהב, כדאי מוזיקה של נגן כשר, של איזה, אבל מי שעדיין יש לו את כל I still stand, כזה, צריך לסף את זה, כן? עדיף כבר, אתה מי שבזה, מי ישראל דגן, הוא קודש קודשים, מאוד כדאי, מומלץ, ואתה שם את זה ומזיז קצת, אם תרצו, אנחנו נראה דוגמאות אולי בהמשך קצת, או אנחנו נעלה את זה ליוטיוב, בסדר? אתה יכול לעשות למשל תנועה כזאת בתור התחלה. כל פעם שמגיע במקצב, כן? משם. אם אתה ממש משוחרר, אתה יכול אפילו משם. וזה יכול להגיע, אין לך מושג לאן זה יכול להגיע. אתם מבינים מה אני אומר? תנועות האגן, למשל, לימין ולשמאל. לא נעשה את זה פה מפאת כבודכם. ואפשר לשלב. 1, 2, 3. שצקק.
אולי אסור לעלות את השיעור הזה. זה רק מים. זה רק מים. תבדקו, אולי לא, אולי... דן, בטוח שזה רק מים. טוב. אז זה המוזיקה בבית, אני צוחק, אבל זה הכי מצחיק שאני מתכוון לזה. כן, עכשיו הבת שלי, כל כך הייתי גאה, היא הלכה לשמח קלה, נכנסה לחדר שאני שומע פול ווליום של מוזיקה. רוקדת בפול ווליום עכשיו, לעורר קומה של שמחה, ללכת לקלה, לשמח אותה. לבוא עם אור, לא לבוא עכשיו, אתם מכירים את זה, מישהו בא לחופה ועכשיו חייבים לו? השיא של זה. אתם מכירים, איך זה הדיבור ביום יום? מה, כמה הכנס? כמה הכנס? זה, ואז אתה... השיא, היא חברה של הקלה, אז היא יכולה ללכת לקלה. היי, מתוקה, האמת, את לא יודעת מה עבר עליי היום. היא יכולה לא... ספר לה, מה יש לך? יהדות, אתה בא לשמח, אתה חתן וקלה, זה הדבר הכי גבוה שיש בעולם, קומה של שמחה. אז ווליום, עם ווליום בבית, לרקוד קצת, ואם מישהו מקפיד, אז תשימו יותר ווליום, אז לא ישמעו אותו, אתה מבין? פה אפשר לעשות שליטה קצת, עניין של שליטה יותר. עכשיו, יותר פנימה, בואו נקרא תפילה מליקוטי תפילות על זה, ותרגילני לשמח את נפשי, תרגילני, לשמח את נפשי בכל עת על ידי ניגון של שמחה, והגיל ואשמח בהשם, בשיר והלל ורנן וזמרה וניגון, ואזכה להיות בשמחה תמיד. אז גם זה כבר עוד עצה קדושה, לעשות מהתורות תפילות. שמענו פה שיעור תורה, כן? לעשות מהתורה תפילה, זה דרך חיים, אתה למדת משהו, אל תשאיר את זה. תתפלל על זה. אתם חושבים שמישהו שמח נפש עבדיך, אנחנו אומרים את זה בתפילה כל יום. אתה לא תוכל להיות שמח בלי תפילה, לא ייתנו לך את זה. לקחת את זה, זה גם סימן שאתה רציני בעניין הזה. אתה מראה לקודש ברוך הוא. אני לוקח את חודש הזה, אני יוצא לשדה, הולך לחדר ומברר, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, תכניס לי שמחה לתוך החיים שלי, אני לא יכול בלעדיך. ותרגיל אותי, תזכה אותי, אני כל כך כבד, אני מרגיש שאני עובד על עצמי, שאני עושה ככה מחיאות כפיים, אז תן לי להתחיל עם זה, משהו, אני גם את זה אפילו לא מצליח לעשות, השמחה החיצונית. לעשות על זה תפילות, חברים, היה חסיד ברסלב אחד, שהוא לקח על עצמו, אני מורה דברים שכדאי אולי לקחת, מישהו ייקח איזה נקודה אחת, זה היה שווה את הכל. הוא לקח על עצמו בחודש אדר אחד, אחרי זה עושה את זה כל ימי חייו, 5 דקות ריקוד בכל יום. ריקוד להשם. צריכים פעם לרקוד להשם? כדאי מאוד. אתם יודעים איזה אמיתי, איזה משהו אמיתי יש בזה? אנחנו כל כך, בריקודים שלנו, בטח שבא מהעולמות המעורבבים לדורותיהם, שכל הריקוד הוא הרוב והאנרגיה שלו, אני יכול להגיד רק על עצמי, שהוא זה באמת להרשים את הצד השני אז גם כבר, עצם שרוקדים רק גברים ביחד, אז גם זה כבר כמה אתה יכול להרשים את הגברים. פה זה אין לך את מי, זה רק את השם. כן? לעשות ריקוד להשם בשדה, אתם יודעים איזה דבר נפלא זה? לרקוד בשבילו. אז הוא רוקד 5 דקות ביום, פעם אחת הוא הלך לישון, הוא שכח את זה. קם, עשה את הריקוד, 5 דקות, הוא יכול לראות תוך כדי שנה, כן? וחזר לישון. הוא רק לא ידע אם הוא צריך לעשות עוד פעם שמע ישראל, או ש... אבל זה אמיתי, זה סיפור אמיתי, אני אומר את זה ככה במילה דשטוטה. גם האור של זה, גם השיעור, אתם מרגישים שהוא בתדר אחר, זה לא שעכשיו התאמנתי, זה אור כזה שאנחנו עסוקים בו, מאפשרים לעצמנו להשתחרר יותר, לתת הכל בקדושה, הכל בגבולות, בתוך הסדר המותר, ובלי ללכלך את הפה וכן הלאה וכן הלאה, אבל לנגן את האור של השמחה. שמחה מביאה לקבלה ולהשלמה. הכל, אמרנו שזה השלם, הביטוי של שמחה, אז אנחנו עובדים על זה. זה מה שבסילת ישרים גם אומר. כן, כן, ממש. עכשיו, ונסיים, יש עבודה יותר פנימית של עבודה של המחשבה, פה עשינו על המעשים, אז גם כן להעניג את המחשבה שלנו, זה כבר יותר פנימי. הוא אומר, כי צריך האדם לחפש ולבקש למצוא בעצמו איזה מעט טוב, כדי להחיות עצמו ולבוא לידי שמחה. ועל ידי זה, שמחפש ומוצא בעצמו עדיין מעט טוב, יחיה את עצמו וישמח את נפשו במעט הטוב שמוצא בעצמו. פה זה כבר עבודה, אחרי שקצת דגדגת את עצמך או רקדת, לשבת רגע ולעסוק בטוב, למצוא בעצמך נקודות טובות. זה הזמרה? זה קשור, זה התורה הזמרה, זה החלק למצוא נקודות טובות כדי להחיות את עצמך. אדם מת לא מהחיים, לא מהקורונה, לא מהרפורמה, אלא שהוא כל הזמן, בלי לשים לב, הוא לא בעל נפש. המערכת שלו כל הזמן יורדת את עצמו, מסתכלת כל הזמן על מה שחסר בעצמו, ממילא גם בבן זוג, בבת זוג, זה מה שמחריב את הזוגיות. שאדם... מה? מה? זה מה שהורג אותו גם. אז העיסוק, העצבות,
אז העיסוק בטוב, אתה מחפש נקודה טובה, ואז אתה רואה גם את הטוב הזה, תדעו לכם, הסטרא אחרא, הצד האחר הוא מאוד על זה. אתה כבר מצאת איזה נקודה, הנה, אבל לפחות אני קם להתפלל. זה עושה לך ככה, give me a break ביידיש, כן? להתפלל, אתה רוצה שנראה מה היה שם בתפילה? ואז זה מתחיל להראות לך. אבל אתה אומר, לא, אבל בכל זאת קמתי ומאוד רציתי את זה, כן? כבר אמרת את זה, ואז אתה רצית. אז אתה דתי מבית, לא נעים לך להפסיק, כן? ואתה ממשיך, לא נכון, בכל זאת יש בנקודה נקודה שממש רוצה להתחבר. עד שאתה מוצא נקודה שבה אתה באמת, אף אחד לא יכול להיכנס בה, אתם מבינים? עד הנקודה ששם זה רק אתה והוא. וכל פעם מחדש, ואתה עסוק בזה, עסוק בלחפש נקודות טובות, במעט טוב שיש לך. במעט, ושם עליו את הפוקוס כדרך חיים. אז זה כבר מתחיל להיות עומק של העבודה, העבודה של מחשבה, עיסוק בזה. אז אני חושב, יש לנו פה עוד הרבה דברים לדבר מהם, תמיד כרגיל התשובה שלי. שישים את עצמו כאילו שהוא הכי רשע, אז הפרדוקס הזה הוא כן מוצא נקודות טובות. כן, אז שם זה התחיל התורה, אולי בזה נסיים, אשריך. התורה הזאת נבנתה ממפגש שהיה לי רבי נחמן, שם הוא התחיל את התורה הזאת, הוא סיפר את זה לרבי נתן, הגיע אליו איזה חסיד, וביקש מרבי נחמן, אני אומר את זה בתמצות גדול, הוא אמר לו שהמצב שלו מאוד חמור, ושהוא לא מניח תפילין כבר, אז רבנו מקשיב לו ככה, והוא אומר לו עוד כמה דברים, כן? אז הוא אומר, במקרה שלך כבר אין סיכוי. שמעת פעם צדיק כזה חזק? אז הוא אמר לו, אבל בכל זאת, אני קם בבוקר ואני רוצה להתפלל. אבל מה, אבל אני גם, תראה, בשבת אני שומר, אני לא נוסע, אני אומר קצת מוסיף. ולאט לאט אומר, תתחיל לעסוק בזה במה שעשית עכשיו. סוף את עצמך, כן, לפעמים אתם יודעים מה זה עומק של הקשבה לשני? אנחנו לפעמים חושבים לעזור למישהו, זה רק להגיד לו עוד יותר, כמה אתה טוב, זה עוד יותר הוא נכלה שם. עכשיו עוד צריך להוכיח, עכשיו אתה גרמת לו להוכיח לך שהוא לא שווה. הרבה פעמים אני משתמש בזה, בדרך הצדיק הזה. עוד פעם, צריך להיות מאוד נזהר בזה, כן? לא לעכשיו מישהו בדינים עכשיו, זה כלום, זה הכל יכול להיות על סדרה. הוא ידע מה הוא רוצה, הוא ראה שהבן אדם צריך התעוררות, שהוא בקורבניות, הקורבניות הזאת, אתם יודעים איזה נעים זה להיות קורבן? זה לא פה בקבוצה הזאת, אתה עכשיו, כולם חייבים לך, אתה עסוק אתה נכנס עכשיו למיטה, אף אחד לא מצפה ממך כלום, אתה לא צריך לקום משום מקום, עכשיו הבן זוג השני צריך להיות עם הילדים, כי אתה עכשיו במצב על הסף, כן? כמה שתהיה יותר על הסף, עכשיו לך תצא מזה, פתאום אתה קולט את האור שיש בלהיות על הסף. אז למה לך לא לשמור עליו קצת יותר? הרי כל מה שרצית להשיג פתאום מגיע שם. איזה נעימות כזאת, ואתה באמת עכשיו שמים לך יד, תגיד, אתה צריך עוד משהו? ואתה אומר, לא, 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 והם נותנים לך בכל זאת עוד משהו. הכל פיקס, אתה יכול למות ככה, קורבן קדוש, ואתה קורבן, זה לא שאני, כן? אז זה חיות שצריך להיפרד ממנה, שהיא תימאס לנו. הנשמות שלנו לא יכולות לסבול את זה, את החיינות הזאת. אתם יודעים מה אנחנו אומרים? את הקורבניות הזאת, לקבל חיות מהחסרונות האלה, זה מדהים, זה הנפש הבאמית. נותנת לנו שזה יהיה ממש נעים, אתה יכול לחיות את זה כל החיים שלך. להיות מסכן כזה, כל מישהו צריך למנות לך את החסרונות שלך. איך הגענו לשם? אבל זה הזמרה, נקודות טובות, דקדוגים וריקודים. בואו נסיים ככה בתפילה של סוף של כותב תפילות על זה, ואז נוכל לצאת לראש חודש כמו שצריך. סוף התפילה, שנזכה להבין ולהשיג הדרכים והנתיבות והשבילים והעצות האמיתיות, איך לבוא לשמחה תמיד. תגידו אמן, אשכנזים. ותעשה את אשר בחוקיך אלך ואת מצוותיך אשמור בשמחה ובטוב לבב מרוב כל, עד שיזכה לשמחה של העתיד, ויזכה לראות בשמחת המחול שתעשה לצדיקים לעתיד לבוא, וכל אחד יהיה מראה באצבעו ויאמר, זה אדוני, כמו שכתוב, ואמר ביום ההוא, הנה אלוהינו זה, קיווינו לו ויושיענו. זה אדוני קיווינו לו. נגילה ונשמחה בישועתו, וקיים לנו מהרה המקרא שכתוב, ופדויי אדוני ישובון, ובאו לציון ברינה, ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגו ונסו יגון והנחה, ונאמר, כי בשמחה תצאו ובשלום תובלון, הערים והגבעות יפצחו לפניכם רינה, וכל עצי השדה עמך הוקף, ונאמר, ושבתם מים בששון, הנה הישועה, ונאמר,
כי ניחם אדוני ציון, ניחם כל חורבותיה. וישם מדברה כעדן וערבתה כגן אדוני. ששון ושמחה ימצא בה. תודה וכל זמרה, שמחו באדוני וגילו צדיקים, והרנינו כל ישרי לב. לא ידעתי, מי אמר זה לא אתה?